אנחנו נמצאים ערב מערכת בחירות, ויש שואלים, האם בחירות זה מצווה או זה סתם פוליטיקה שלא קשורה למצוות, לא קשורה לתורה, לא קשורה לכלום. אז צריך לשים לב, יש מצווה שנקרא מצוות שלטון, ירושת הארץ, וירשת וישבת בה, וירשתה, מסביר הרמב"ן, שזה מצוות עשה מן התורה, שאנחנו נשלוט בארץ ישראל. זאת אומרת, זה שיש לך פה שלטון ולא שולטים כאן הבריטים או הערבים או הטורקים או כל דבר אחר, זאת מצוות עשה מן התורה. זאת עשה מן התורה. איך השלטון יהיה? באופן כזה או באופן אחר, זה לא משנה את העובדה, מכיוון שעדיין זה שלטון יהודי. זה שאתה הולך ומצביע ואתה קובע אם השלטון יהיה כזה או יהיה אחר, זה כשלעצמו דבר שצריך להגיד לך תודה רבה. למה תודה רבה? אנחנו התרגלנו, נולדנו לתוך זה. אבל הגמרא אומרת, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. העובדה שאתה שולט, או שולטים עליך גויים. אנחנו יודעים מה הם עשו שהם שלטו עלינו. דבר שני, אחרי שיש קודם כל, עצם יש את הדבר השני, כשאתה מצביע, אתה משפיע. אתה משפיע אם במערכת החינוך ילמדו דברים טובים או דברים רעים, אם במערכת המשפט יהיו שופטים רעים או שופטים טובים, אתה משפיע תקציבים, הלכו למקום טוב או למקום רע, אתה משפיע על הרבה דברים אחרים, אתה משפיע גם על חיים, אתה משפיע אם יהיה שם שר קדוש וטהור ואוהב ישראל, או חצי אוהב ישראל, או שר שונא ישראל בתחפושת. גם זה יש. ואתה, כשאתה עושה את הקלפי, את הפתק שלך אתה מצביע, ויכול אדם לפעמים, בפתק אחד, להכריע ממשלה שלמה. יהיה בימין או יהיה בשמאל, יהיה בקודש או יהיה בחול. לכן, אל ירפה ידיו של בן אדם. אפילו הוא גר רחוק, יבוא, יצביע בכל מחיר. זה מצווה, וישכנע את החברים שלו ואת המשפחה שלו. זה מצווה רבה. חזקו ואימצו.